מה קורה? בוא נדבר קצת על הטראקינג. טראקינג הוא אחד מהעקרונות הכי חשובים ב-VFX, בפוסט פרודקשן. יש לי כמעט 20 שנה ניסיון בתחום של פוסט פרודקשן ו-VFX, ואפילו שיש לנו עכשיו הרבה כלים ב-AI, עדיין, וכולם עכשיו בסערה הזאת של AI, אבל עדיין יש עקרונות ממש חשובים שאנחנו צריכים ללמוד ולחזור עליהם לכל אחד שרוצה להצטרף לתחום של VFX, לתחום של פוסט פרודקשן. אז אני קודם כל רוצה להראות לכם כמה עבודות שהשתמשת בטראקינג, ואחר כך נעבור על מהפשוט למורכב, יותר באפטר אפקטס. אם לא נצליח בשיעור אחד, נעשה 2 או 3 שיעורים. אז קודם כל אני אראה לכם כל מיני סגנונות של טראקינג, כל מיני פרויקטים שהשתמשתי בטראקינג, ואני אדבר קצת על כל אחד ואחד, ולמה השתמשתי בזה בכל אחד, ונוכל להסתכל על כולם ולהבין קצת איך עובדת הטראקינג באפטר אפקטס. זה למשל אחד מהפרויקטים שהשתמשתי כן בטראקינג, אבל הטראקינג שלו היה יותר פשוט, השתמשתי בו יותר לבנות את הסביבה, כמו שהצטרכתי לעשות מים ולהכין פה באפקט את המים ולעשות את כל הסימולציות, הצטרכתי מאוד מה-environment. אז ה-environment האלה בניתי דרך טכניות של טראקינג, שנסתכל עליהם קצת במורכב ביותר. יש פרויקט אחד אחר שהשתמשתי, אני אעשה במיוט, בשביל שיוטיוב לא יבטל אותי, אבל זה פרויקט שהשתמשתי הרבה בטראקינג, בכל העלונים האלה השתמשנו בטראקינג. יש פה הרבה טראקינג בתוך הפרויקט הזה, גם בשביל הפיצוצים, גם בשביל המסכים האלה, נסתכל אחד. זה פרויקט שהשתמשנו באמת בהמון קטעים שלו בטראקינג. למשל, בואו נסתכל על המשאיות, הם היו פרויקט ממש קשה בטראקינג, במיוחד בגלל שיש טייקים שמתחילים ואתה לא רואה את המשאית, ואז נכנס המשאית, אתה צריך להסתכל על הטראקינג האלה. בואו לראות עוד כמה מקומות שיש פה טראקינג. גם כאן הוספנו פה חבילות חדשות, חבילות שלא היו במקום, זה כל בטראקינג, וגם פה בכמה טייקינג הסתתרנו דברים מאחורי אנשים שלא רצו, ובגדול יש פה טראקינג כמעט בכל הסרט. גם בסוף יש איזשהו אור שיוצאים את היפילים שלו. זה פרויקט ממש מעניין שהשתמשנו בטראקינג בהרבה קטעים שלו. גם כאן פרויקט קטן אבל שכן הצטרכנו להשתמש בו בטראקינג, למשל זה וזה, שני טיקים שהיו טראקינג. הטיק הזה הוא היה יותר מורכב, האמת, הראשון, שזה השלט. למה? כי יש פה the blur, יש בלר, מתחיל בבלר, יוצא מהבלר. בואו לראות, לחזור על זה, לא יודעים אתם מספיקים. הטיק הזה כאן לא רואים את הטראקינג, אבל בטיק המקורי היה מצלמה שהולך הצידה, והוספנו פה את תחנת רכבת פה, את הסאבווי. אוקיי, עכשיו בואו לעבור על כמה פרויקטים שכן יש כאן טראקינג. בדרך כלל אנחנו מקבלים את הפוטייג'ים נקיים, עם הרחפן וכל הטיקים פתוחים, בלי איקסים, בלי סימני טראקינג שאמרו להיות יותר טוב. למשל הצ'וט הזה עשיתי לפני 2 ומשהו, ובצ'וט הזה אנחנו יכולים לראות שאין פה סימנים, אבל הוא צ'וט פשוט, יחסית פשוט. מה היה קשה בו? שהייתי צריך לעשות פה קריסה מכל הגג הזה, אז כן, זה היה קצת מסובך, כי הייתי צריך פה לבנות מאחורה. אז איך זה יצא במציאות? במציאות זה יצא ככה. אז הוספנו פה גם את כל הקריסה של המקום, וגם את הטפטופי מים,
וגם בנינו מאחורה פה את הצ'וט, זה בטח לא הצ'וט האחרון שיצא ממנו, ומה עוד כאן? לא, זה לא כל כך חשוב. אז בגדול זה צ'וט שהשתמשתי בו הרבה, היה קצת מורכב לעשות אותו. אלה מה שדיברתי, שהשתמשתי בטראקינג כדי לבנות את הסביבה בשביל הסימולציות של המים. אז זה הסיבה שהשתמשתי פה בטראקינג. אוקיי. אז זה פרויקט אחר שהשתמשנו בו בטראקינג, אני לא אפתח את הפרויקט עצמו, אבל אני רוצה להראות איך אנחנו מקבלים פוטאג'ים בדרך כלל, או עם איקסים, בדרך כלל הם נכנסים מהאפס, יש עיוות של העדשה, אז פה אם אתם יכולים להסתכל, העדשה יש לה קצת פישאי, אז זה קצת גם מרוכב, והם ארוכים, שוטים ארוכים הם יותר מרוכבים לעשות טראקינג. מה עוד יש לנו כאן? כאן הפרשתי כמה טייקים שאני רוצה שאחד אחד נעבוד עליהם ונסתכל על כמה סוגים של טראקים שונים ואיך אנחנו יכולים לעבוד בכל אחד ואיך אנחנו לוקחים החלטה על איזה סגנון של טראקים אנחנו משתמשים. זה לא נעשה, אבל אני שמתי אותו כאן כדי להראות דברים שאנחנו לא מקבלים בחיים. בחיים לא מקבלים טייק כזה, לא מקבלים. אף אחד לא שם פה טרקינג, אף אחד לא נותן משאית שנכנס ואתה רואה אותו ועד הסוף רואים אותו. זה טייק שלא לא מקבלים. מה כן מקבלים? כן אנחנו מקבלים טייקינג כאלה. למשל, יש משאית, יש פה עמדת אור, משאית עובר מאחורי עמדת אור, חותך קצת מהמשאית, ואז רואים הכל שוב, ואז עד הסוף הולך. זה צ'וט שאנחנו מקבלים הרבה, שהולכים לעשות טראקים, זה בדרך כלל הסטנדרט שאנחנו מקבלים, צ'וטים מרוכבים. גם יש מסכים כן אנחנו מקבלים יותר פעמים עם הנקודות טרקינג האלה, ב-X'ים, פלוס, באמת שזה לא כל כך משנה מה שמים שם, אני תמיד מעדיף נקודות. אני תמיד מעדיף נקודות, מהסיבה שיותר קל אחר כך להעלים אותם. בואו לראות עוד דברים. כן, זה צ'וט ממש טוב, שיש תזוזה חזקה ממש. אוקיי. וכאן, בזה, למשל, יש לנו, אני רוצה לשים פה קסדה בתוך הראש שלו, אז אנחנו יכולים לראות שהוא מסתובב פנים, שהפנים שלו מסתובב, סבבה, נעבוד על זה, וגם כאן אנחנו במהלך השיעורים נשים קסדות עליהם, שעוקב אחרי הפנים שלהם, אחרי הראש שלהם, זה המטרה של הצ'וט הזה, ושני צ'וטים, בואו נקרא מרוכבים יותר, כי יש להם תנועה ארוכה. יש לנו צ'וט שהמצלמה זזה ועושה כל סיבוב ארוכה, זה צ'וט ממש מורכב לעשות טרקינג, זה טרקינג שאנחנו עושים בתלת מימד, אוקיי? אני נשתמש בסינמה 4D, וגם כאן יש לנו עוד צ'וט שהוא גם מורכב מאותה סיבה, שהוא עושה סיבוב. אז הוא מתחיל, רואים כל הבניין, רואים את הבן אדם, הדברים מתחילים להיכנס מאחוריו, ואז בא השלט, ואז המצלמה ממשיכה וממשיכה וממשיכה, כמעט 180 מעלות, המצלמה עושה את הסיבוב הזה. הם טרקים מורכבים מהסיבות האלה, שהמצלמה זזה הרבה, אוקיי? אז אלה הטיקים שאנחנו נעשה במהלך השיעורים שלנו. כאן יש פרויקט פתוח שלי שאני רוצה להראות לכם ממה קיבלתי ומה התוצאה בגדול. אז בואו לראות. למשל כאן יש לנו טרקינג שקיבלנו אלון כזה עם תנועת מצלמה, אוקיי? ואנחנו באמצעות טרקינג שמים פה את הדפים מכל המסכות, גם של ידיים וגם את התנועה של הנייר שהוא
טיפה מורכב לעשות, האמת. איזה עוד יש לנו כאן? בואו נשים פה בטירד. אוקיי, כאן יש את הטרקינג פשוט כאן, רק בשביל הפיצוץ, כמו שאמרתי, יש לנו פיצוץ פה בצד. כאן טרקינג פשוטים של מסכים ומסכות בידיים, גם נעבוד קצת על מסכות, וכמה מרוכבים. כמו שאתם יכולים לראות, זה טרקינג שאנחנו צריכים לעשות אותו גם מטושטש, בגלל התמונה הסרט מטושטש גם. וממשיך, הוא נעלם שם, מתחיל את הצד השני. אוקיי, כאן שאתם יכולים לראות, הוא לא מתחיל הוא מתחיל בפול ויוצא בפול, אבל כאן בשני הוא מתחיל ממש בפינה והולך. אז זה טרקינג מרוכב, אוקיי? שתבינו מה זה מרוכב מה לא, פה טרקינג פשוט. פה לראות איזשהו טייקי שהפרשתי אותו פה שרציתי שתראו. זה טרקינג מאוד קשה. למה? כי יש לנו מושן בלר, כמו שאתם יכולים לראות, המשאית במושן בלר, לא רואים אותו שלם, והוא עובר מאחורי קירות. אתם רואים פה דלת, יש כאן דלת, רואים, הוא עובר דרך הקיר, ממשיך, לא רואים אותו שלם, הוא בפרספקטיבה ממש מרוכבת, ומתקדם. אז זה טרקינג שבוא נגיד, זה אחד מהקשים. טרקינג אחד מהקשים, אנחנו מקבלים את המשאית ככה, זה מה שבגדול אנחנו מקבלים, וזה התוצאה הסופית, כמו שאתם יכולים לראות. אוקיי. יופי. אז בואו לראות מה עוד אפשר להראות. את החבילות, חבילות מעניין. יש עוד חבילות פה. כאן יש חבילות. אני רוצה לראות את הסופי. כן, זה יותר מעניין. בואו לראות. פה. אז אנחנו מקבלים. זה לא זה. זה מה שאנחנו מקבלים. אז אנחנו רואים שיש כאן ממש מעט חבילות, ובסוף מה אנחנו רוצים? רוצים הרבה דברים. אנחנו רוצים להסתתר את הבן אדם שהיה יושב פה, להסתתר את המשאית של גלידות שהיה גלידה טובה מאחורי המשאית שלנו, ולהוסיף פה גם כמה חבילות. אז בשביל כל הדברים האלה אנחנו משתמשים בטרקינג, וגם בסוף פה בעזרת השם, גם אנחנו בעזרת השם ננצח. איפה זה האוריג'ינל, זה לא האוריג'ינל, מסכה שלנו, אוקיי, זה האוריג'ינל פוטאג'. אוקיי, אז בשביל להבין מה אנחנו מקבלים, זה אנחנו מקבלים, זה צריך להיות את התוצאה הסופית. בשביל כל הדברים האלה אנחנו משתמשים בטרקינג. יש טרקינג לאחורה, טרקינג לבן אדם שיושב פה, טרקינג לשלט, טרקינג לחבילות. אז יש לנו כל הטרקינג במקומות מסוימים בשביל להוסיף או להוציא דברים מסוימים. אוקיי? אז בואו להתחיל. אוקיי. בואו להוסיף עכשיו את הטרקינג הפשוטים. בואו להתחיל מהפשוט לקשה. אלה הטרקינג הקלים, אוקיי? אבל אפילו שהם הקלים, יש להם דרכים שונים לעשות כל טרקינג וטרקינג, אוקיי? אנחנו מושכים את הפוטאג' כמו שהיא, אוקיי? זה הפוטאג'. בואו לראות מה עוד יש לנו כאן. זה וזה, אוקיי. בואו להתחיל, זה הפשוט ביותר, אוקיי. הטרקינג שאנחנו היינו יכולים להשתמש פה, זה טרקינג של After Effects. טרקינג של After Effects, הוא נמצא כאן, טרקר פשוט. הטרקר הראשון זה טרק מושן,
שאנחנו יכולים להשתמש בו, נוסיף אותו כאן, נאסוף אותו פה בצד הזה, הזאת, זה העיקר וזה ערך, איזה ערך נוסף הוא ייקח. אנחנו עושים scale ורוטיישן, לוקחים את הפינה השנייה, שזה בגדול כאן, בפינה הזאת, מאוד פשוט, הולכים להתחלה ועוברים טרקינג, אוקיי, נותנים לו את הזמן שלו לעשות את החישוב. אוקיי, הרנדר סיים, שאתם יכולים לראות, הרנדר סיים והוא עשה את הטרקינג. זה טרקינג פחות שימושי, לא הרבה אנשים משתמשים בו היום, אבל בכל אופן אני רוצה שנעבור אחד אחד, שנסתכל מה טוב, מה לא טוב בכל אחד. כשהוא סיים את הטרקינג אנחנו בונים פה null object, אוקיי? אנחנו מגיעים כאן, עם select טראקר אחד, כאן, הטראקר אחד, אוקיי, עושים edit target, מה זה edit target? למי הטראקינג הזו הולך לתפוס. אז אנחנו בוחרים את הנל אחד שעליו אנחנו רוצים שיתפוס את הטראקינג. עושים apply, x and y כמובן, אוקיי. אז יש לנו עכשיו נל שקיבל את x and y, rotation ו-scale של המסך הזאת. אוקיי. בשביל לשים על המסך הזאת משהו, אני רוצה לשים קודם כל את היור הזה. אוקיי, אז יש לנו פה יור, אנחנו רוצים לקחת את היור הזה ולשים על המסך. פשוט עושים parent. למה עושים parent? כי הנל הזה משתמש בפוזישן, סקייל ורוטיישן, ואז התמונה הזאת הולכת לקבל פוזישן, סקייל ורוטיישן של הדבר הזה. לא נתעכב יותר מדי על הטרקינג הזה, כי כמו שאמרתי הוא לא הכי שימושי היום בשוק, אבל חשוב שתבין את זה. אז אם הדבר הולך למעלה למטה עושה סקייל ורוטיישן, הוא מושלם. אוקיי, מה אנחנו עושים עכשיו? משתמשים בפאוור פין. סליחה, פאוור פין, CC פאוור פין. אם אתם אין להם את הקומנד הזה, אתם יכולים לעשות שוט ולחפש פה פאוור פין. CC פאוור פין, משתמשים בו. אוקיי, עם סלקט בפאוור פין. כאן. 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 וכאן. אוקיי, זה לא הטרקינג שאנחנו משתמשים היום, אז תעשו אותו פשוט ומהר, רק שאתם יכולים להבין מאיפה זה התחיל לפני 5-10 שנה. 15 שנה לפני, כמעט כולם היו משתמשים בזה, היו מתקנים את הטרקינג תוך כדי דרך הקייפריים התחלתי, קייפריים סופי, אוקיי, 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 אוקיי. ככה, פשוט, קל, יש הכל בתוך האפטר, שמנו ועובד. הרבה אנשים משתמשים בזה עד היום, זה לא הטרקינג שאני משתמש בו, ל-2D, ל-flat, לדבר שטוח, כמו המסך, מסך של פלאפון, כמו מסך של מחשב. זה הדרך הראשון לעשות טרקינג. עכשיו אנחנו נעשה בצורה שכן עושים היום בשוק. אז הצורה שכן עושים היום בשוק, אותו פרויקט, אותו פוטאג' משתמש בה. אז אנחנו משתמשים היום במוקה. אוקיי, יש לנו מוקה אפטר אפקטס, מוקה שהגיע עם אפטר אפקטס, לא צריך פלאגין נוסף, הוא בא עם אפטר אפקטס. אנחנו שמים אותו בפוטאג', פותחים את המוקה, עושים רג'יסטר לאטר, לא צריך לעשות רג'יסטר, הוא
עובד בצורה טיפה אחרת, כמו שעשינו בהתחלה באפטר, בחרנו x1, x שני, ואז הוא עושה לפי שני נקודות. המוקה הוא עובד לפי שטח, לפי אריה, אז אנחנו פשוט מגיעים לכאן, בוחרים בערך את המסך, אוקיי? ככה לא מתעכבים יותר מדי על זה, אנחנו אומרים שזה כן טרנספורם, כן פוזיציות, כן סקייל, כי זה מגדיל או מקטין לפי הפרספקטיבה, כן רוטייט, כי זה כן עושה רוטיישן, אני לא אוהב את ה-SKU, בדרך כלל אני כן מוציא את ה-SKU, כשזה רע שטוח, ובמקרה הזה שלנו הוא פרספקטיבה, למה? כי זה שטוח, זה עושה כן פרספקטיבה, זה מסך. הטראקינג, אנחנו עושים שני טראקינג, זה טראקינג ראשון, הטראקינג הראשון שאנחנו עושים הוא כן להבין מה יש לנו פה בשטח, אז זה הטראקינג הראשון, אז בואו נתחיל לו קצת. אוקיי, מוקה הוא כלי ממש חכם, אז הוא הבין כבר את השטח, הוא הבין השטח שיש פרספקטיבה, ואנחנו יכולים אפילו לעשות טסט, לוחצים על ה-S הזה, שזה לטסט, לוקחים את ה-S הזה, שהוא הולך להיות גם את הגייד, את הגריד שעושה את העקיבה של התמונה בתוך האפטר אחר כך, אז אנחנו תמיד עושים אותו גדול יותר מהמסך, זה מאוד חשוב, אוקיי, גדול יותר, ואם אנחנו עושים את הרצים כאן, אנחנו יכולים לראות שהוא כן תפס, מושלם הוא תפס, אוקיי. אז זה, אנחנו עושים rename, לוחצים במים, זה טרקינג, אוקיי? מאוד חשוב לעשות rename. עכשיו אנחנו מורידים את זה, את הגלגל שינם הזאת, שזה החישוב, אנחנו אומרים יאללה, סיימנו את הטרקינג, לא רוצה שתעשה חישוב על הטרקינג הזה שוב פעם, אוקיי? ואני גם נועל אותו, כי הוא מושלם, עשינו. אז מה כן אנחנו עושים עכשיו? בתוך האפטר, בתוך מוקה אנחנו גם יכולים ליצור מסכות להעביר לאפטר. אז אנחנו כבר, אם אנחנו כבר פה, בואו לעשות עוד שתי מסכות. המסכה הראשונה זה לחתור, נשתמש בה לחתור את כל הפלוסים האלה. אז אני בא לכאן, עושה ממש כאן וכאן. עשיתי מסכה מעל כל הפלוסים האלה, אוקיי? אז אני כבר עשיתי את החישוב של הטרקינג, אני לא רוצה לעשות שוב. אז אני אומר, תעשה לינק לטרקינג, זאת אומרת, אני עושה לפני בלי הלינק. בלי הלינק, אתם רואים? היא לא זזה. אבל מה אני עושה? אני עושה לינק. עשינו כבר את החישוב, אז עכשיו כמו שעשיתי לינק, כבר עוקב, סליחה, כאן, הוא כבר עוקב אחרי הפלוסים, אוקיי? יופי. אז את זה אנחנו קוראים לזה סוביטרקט. למה? כי אנחנו רוצים לחתוך את זה, לעשות סוביטרקט מהפלוסים האלה. ומה עוד אנחנו יכולים מכן לעשות? סליחה, אני גם עושה כאן, Ctrl A, עושה ככה, שכל הקצוות יהיו משפיצים כאלה יותר טוב. עכשיו מה אני עושה? אני עושה עכשיו עוד מסכה, אוקיי? מסכה על השחורים, בין השחורים לירוקים, אוקיי? למה אני עושה את המסכה הזאת? המסכה הזאת אני אשתמש כדי לחתוך את הגרין סקרין, אוקיי? אז אני עושה עוד פעם אותו דבר, עושה קליק, Ctrl A, עושה ככה שיהיה ממש כאן בקצוות ככה, נסתכל שכולם, נוודא שכולם באותו מצב, אוקיי, כאן אפשר אפילו טיפ-טיפה בצד, אוקיי, אז כאן אני עושה אותו דבר, עושה לינק לטרקינג, כבר יש לו טרקינג, אני עושה לו rename, כי זה חשוב שנבין איזה מסכה
נשתמש בלמה. את המסכה הזאת אנחנו קוראים לה K, אוקיי? כי אנחנו משתמשים בה כקרומה קי, אוקיי? סיימנו את זה במוקה, בודקים שהכל בסדר, הטראקינג עובד, הכל אחלה פה. עושה פייל, סייב פרויקט, שזה הסייב של הטראקינג הזה, וסוגרים, פשוט ככה. אוקיי, בפרויקט הזה אנחנו יכולים עכשיו לעשות new solid, שזה סוליד בגודל של הקומפוזיציה הזאת, זה מאוד חשוב. בתוך הסוליד הזה אנחנו יכולים לעשות קומפוזיציה וקוראים לו screen, אוקיי? screen, זה המסך שלנו. בתוך המסך הזה אנחנו מביאים את התמונה שלנו, שהולך להיות את המסך שם של המוניטור. חוזרים, אפשר לעשות hide בזה, לוחצים על זה, על הפוטאג' שעשינו טראקינג במוקה. במוקה עכשיו אנחנו אומרים, תביא לי את הטראקינג שעשית. אז אני אומר, תביא לי. מי אני רוצה להביא? את הטראקינג. זה אוקיי. הוא הביא את הטראקינג, רואים את הנקודות? אז אני אומר, למי אני רוצה להעביר את הטראקינג שעשיתי? זה כאן, אקספורט למי? לסקרין, שזה בגדול הסקרין הזה, אוקיי? יש לו כל מיני אופציות. אני אוהב את הקורנר פין שהוא עושה סופורט למושן בלר, אוקיי? זה חשוב, נראה כמה זה חשוב בשוט הבא, בטרקינג הבא שנעשה. עושה apply. כשאנחנו עושים apply, אוטומטית המסך הזאת קיבלה את הטרקינג, רואים? איזה יפה, איזה קל, איזה חלק הולך. מושלמה. אוקיי. ברגע שעשינו את הדבר הזה, יש לנו בעיה אחת. מה זה הבעיה? הגרין סקרין הזה, כי זה מסך מעל המסך, זה לא אמיתי. רואים שזה לא אמיתי, רואים שזה לא טרקינג שעשוי טוב. מה כן עושים? עכשיו מעבירים את הפוטאג' מעל המסך, אנחנו עכשיו מביאים מהפוטאג' הזה את המסכות שעשינו שם. זוכרים שעשינו מסכות? אנחנו אומרים למוקה, תביא לנו את המסכות, create a masks, אוקיי? הוא מביא לנו את המסכות שיצרנו אותן בתוך המוקה, אבל אנחנו צריכים להגדיר אותן כמו שצריך פה. אז המסכה הראשונה זה סובטרק, אנחנו עושים לה סובטרק, שזה המסכה הזאת שעושה סובטרק בפלוסים. ה-K כרגע אני עושה נוד. למה? אני רוצה שתראו שעכשיו יש לנו את המוניטור, את טיפה ירוק שנשאר מהקצוות, ואנחנו יכולים עכשיו לראות שהמסך בתוך המסך באמת. עכשיו, אנחנו לוקחים את זה, שזה הפוטאג' העליונה, אנחנו עושים פה אפקט קינג, ועושים כאן color range, זה אפקט של color key ממש שימושי שאני משתמש פה הרבה, כי הוא פשוט. אז אני פשוט בא לכאן, אומר, זה ירוק שאני רוצה שתורידו, ובואו לראות אם יש עוד ירוק שאני כן גם רוצה שתורידו, גם טיפה זה, אוקיי? אז הוא בגדול מוריד את הירוק, רואים שהוא יוריד את הירוק. מה הבעיה? שכן גם הוא מוריד גם את העציצים ודברים ירוקים נוספים שיש פה בפוטאג' שלנו. במקרה הזה אין הרבה, אבל בדרך כלל כן יש. אז מה אני עושה? אני בא לכאן באפקט color range ואומר תוסיף לי גם על האפקט הזה, זה מסכה. מה זה המסכה? זה המסכה שאני רוצה שתוסיף. אז בואו נוסיף פה K add, וכאן אני אומר תוסיף לי מסכה. מי המסכה? K. למה?
עכשיו הקרומה קי יעבוד רק בתוך המסכה הזאת, רק על זה עובדת הקרומה קי, אוקיי? יופי. עכשיו, מה עוד אפשר לשים פה? רואים שהקצוות פה לא כל כך, אז כאן אני עושה את האפקט mate, refine, soft mate, רואים שהוא עושה refine, עושה טיפה, כמה 10 זה חזק מאוד, אני רוצה 2 גם חזק מאוד, בואו להוסיף 1, יופי, 1 זה מושלם, נראה טוב, נראה יפה, גם בזה אני רוצה להוסיף אותו בתוך אותו מסכה, רוצה שהוא יעבוד רק בתוך המסכה הזאת, שנקראים לה קי, אוקיי? רק על הקי אני רוצה שזה יעבוד. יש לי עוד אפקט שאני גם רוצה להשתמש, כדי להוריד את הירוקים האלה שנשארו פה, רואים שנשארו ירוקים, זה לא יפה, אבל גם כאן יש ירוק, אז נסתכל על זה, יש פה אפקט, קינג, יש פה Advanced Spill Suppressor, הוא מוריד את ירוק, אבל הוא מוריד בכל הסצנה, אני רוצה שיהיה אולטרה, שהוא יעבוד טוב מאוד, אבל מה? אני רוצה שהוא יעבוד רק בתוך המסכה הזאת, אותו הדבר, אני מגיע לכאן, Effects, Advanced Spill Suppressor אומר תעבוד רק בתוך המסכה, כי אוקיי, אז עכשיו הוא לא פוגע פה בעציצים. בסופו של דבר, מה יש לנו כאן? יש לנו כאן עכשיו פוטאז' מושלם. מה אני עושה בדרך כלל? כדי שזה יהיה עוד יותר טוב, אני לוקח את הפוטאז' הראשי, Leveling Project, מגיע בתוך הסקרין, לוקח את הפוטאז' המקורי, שזה זה, אוקיי, מגדיל אותה, כזה, עושה Saturation, מוריד פה את הסטוריישן, עושה Fast, כל האפקטים האלה אתם יכולים גם להשתמש פה ב-Fast, לחפש פה Fast Box Blur, זה אותו אפקט, שם קצת אפקט, אתם יכולים לראות, כאן אני אשתמש אפשר להשתמש פה בסקרין, להוריד פה טיפה את האופסית, במקרה זה לא נראה הרבה, אבל בואו נשתמש כאן כפוטאז' את זה בתוך מסך, שתוכלו לראות כאן, רואים עכשיו יש ההשתקפויות, בואו להוסיף עוד טיפה יותר ברדיוס, נשים את זה כאן, אוקיי? אז רואים שיש פה השתקפויות, עושים כאן עוד יותר אופסית, בואו לראות את התוצאה הסופית, הנה רואים שיש את ההשתקפויות של הסביבה, יש פה מישהי, יש פה רק אחד, יש כאן רק אחד, בתוך המסך. אז זה פלוס בפרויקט, זה נותן יותר אמינות, אפילו שזה לא רפלקטיבי, זה ממש לא הפנים שלה, בשביל רוב הפרויקטים זה עובר ממש סבבה, אפשר לעשות פה עוד יותר בלר בתוך זה, רואים? אבל זה מקבל קצת מהסביבה, זה מקבל יותר אמינות, מאמינים יותר שזה בתוך מסך שם באמת, אוקיי? יופי, ראינו עכשיו איך עושים טראקינג דרך מוקה. בגרין סקרין השני, שזאת, בפרויקט הזה מה יש לנו הבדל פה? יש לנו כאן השתקפויות, זה עושה את הפרויקט הרבה יותר קשה, באמת, ויש לנו כאן עוד דבר שזה הפרספקטיבה, זה עושה את הפרויקט יותר קשה בשני הצורות, אוקיי? עכשיו, מה אנחנו משתמשים פה? ראינו שכבר הטראקינג של האפטר הוא לא כזה מקצועי, הוא מקצועי אבל לא מספיק טוב, בעיקר כי יש לנו פה את הפרספקטיבה הזאת,
אז לא יעבוד טוב, אז אנחנו לוקחים את המוקה. אוקיי, מוקה אפטר אפקטס, מוקה אפטר אפקטס. כאן במוקה אנחנו יכולים לראות את הסטייג'. אוקיי, זה הדבר שיפריע הרבה. הטראקינג לא מבין השתקפויות, הטראקינג לא מבין רפלקשנס. מה הוא כן מבין? שחור, לבן, נקודות, זה מה שהוא מבין. אז מה אני עושה? אני לוקח את המחשב, שזה דבר שלא ישתנה, זה הדבר שלא ישתנה, עושה ככה, ואני שם כאן כבר את הטסטר שלי מההתחלה, וראיתם שהפעם אני לא שמתי פה בסביב כל המסך. למה? כי בגדול מה שאני צריך זה 3 נקודות, 1, 2, 3. אם הם 3 נקודות טובות, אני לא צריך את הנקודה הרביעית לטראקינג. בואו לעשות את זה כטסט, טסט ממש, אם יהיה תקלה נראה, אם יהיה בסדר גם נראה. אז טרקינג, בואו לראות מה התוצאה הסופית עוד מעט. אוקיי, טוב, כבר ראינו שזה לא עובד, ראינו כבר שהוא מתחיל לאבד פה, אז מה אנחנו עושים? פשוט מוחקים, חוזרים אחורה. בואו להתחיל לנסות עכשיו, פחות או יותר אותו דבר, אבל מה אני אעשה הפעם? אני גם אקח את הפינה הזאת, רואים שאני גם לוקח טיפה אחורה, ולא לוקח רק בתוך הדבר, רואים? וכאן אני שם את הטסטר שלנו עוד פעם, טסטר, אוקיי, יש. עכשיו, למה לא הוספתי כאן מסכה? כי כאן יש הרבה השתקפויות, אני לא רוצה את ההשתקפויות האלה, ממש לא רוצה שהוא ייקח אותה. אז לעשות את הטרק, בואו לראות מה התוצאה הסופית כאן. יופי, אנחנו כבר רואים שהגענו פחות או יותר לאיפה שהגענו בפעם הקודמת, וכאן הוא כבר תפס, הוא לא מתחיל לעשות בלאגן עם הפינה הזאת, אוקיי? רואים שהלפטופ שלה זז הרבה, גם הולך קדימה אחורה, והוא תפס טוב 4 פינות שלנו. אוקיי, אם הגיע עד כאן, הוא הגיע עד הסוף כאן. אוקיי, ממש בסוף אנחנו רואים שהוא הסתבך קצת. לא נורא. אוקיי, אם הוא הסתבך קצת פה בסוף, אנחנו כן יכולים להשתמש פה את הטסטר שלנו כאן, שהוא יהיה הגייד של הטרקינג שלו אחר כך. ממש ככה, אוקיי, בודקים אחורה, בודקים קדימה, עובד מושלם. עכשיו, אותו דבר, מורידים את הגלגל שיניים, עושים לוקר, משנים את השם פה לטרקינג. איזה טרקינג? אנחנו יכולים אפילו להעלים אותו, לא רוצים לראות אותו כבר יותר. עכשיו אנחנו עושים 2 מסכות. מסכה ראשונה כדי להוריד את הנקודות האלה. לא צריכים טסטר כאן. אוקיי. כאן יכולים לעשות ממש עם שפיץ את הפינות. פינות. אוקיי. כאן אנחנו עושים, מקשרים אותו לטרקינג, וכאן זה הסוביטרקט. אוקיי. עוד פעם, אנחנו בהתחלה הולכים עד הסוף, בודקים שהכל הלך בסדר,
כאן אנחנו יכולים גם לסדר אותו טיפה בסוף, הוא פותח כ-frame כמו שאתם יכולים לראות כאן, וכאן הוא פתח כ-frameים. אוקיי, יופי, עבד אחלה. אוקיי, אבל כאן, טוב, כאן יש לנו בעיה בהשתקפות הזאת. יש לנו בעיה גדול בהשתקפות הזאת. איך הייתי פותר את הדבר הזה? אוקיי, לראות איך הייתי פותר את הדבר הזה. טוב, אני חושב שכדאי לנו לעשות פה, כאן, להשתמש את זה כמסכה כבר למסך. למה? כי הגרין סקרין, קרומה קי למסך, לא יעבוד פה יותר מדי טוב, אז בואו לעבוד כבר כאן עם זה, עם המסכה הזאת, כמסכה למסך. התחלה, סוף, עוד פעם, רואים שיש פה קצת בלר, לא נורא, נסתדר עם זה אחר כך, כאן, וכאן, אוקיי. יופי. אז יש לנו פה מסכה שמההתחלה עד סוף, עוקב אחרי 4 פינות, עוקב ממש יפה אפילו, אפשר להגיד. אוקיי, יש פה בלר, רואים שיש פה בלר, רואים שיש פה אין בלר, ובהתחלה כאן הבלר וכאן אין בלר, זה חשוב, נשתמש בזה אחר כך. יופי. אז כמו שאנחנו משתמשים במסכה הזאת כסובטרקט, אין צורך לעשות פה מסכה לגרין סקרין. אז אנחנו עושים פה save, אוקיי? אפשר לסגור. אוקיי. כאן מה אנחנו עושים? קודם כל בואו להביא את המייט, create a mask, יש לנו פה את המסכה, עושים מסכה, פותחים את המסכה, עושים כאן סובטרקט, רואים שהיא חתך יפה מאוד, פה יש לנו F, לפתוח טיפה פדר, בואו נוסיף פה 3 כפדר, זהו כבר סבבה. ועכשיו אנחנו מביאים את הסקרין שלנו מהפרויקט הקודם, לא נורא, בואו לעשות פה סקרין משלנו. איפה זה? סקרין במסך, בפרויקט הזה. אז יש לנו כאן את המסכה של הבן אדם, עושים pre-compose, move yaw, זה חשוב למה אנחנו עושים move yaw, שייצור לנו פרויקט, קומפוזיציה ממש בגודל של הפרויקט שלנו, של הקומפוזיציה שלנו. וזה סקרין 2, מסך שני. אוקיי, איך אנחנו עושים? הולכים למקורי, שזה איפה שעשינו את הטרקינג, לוקחים את המוקה, מושכים את הנתונים של הטרקינג, שזה הטרקינג שלנו בתוך המוקה, הוא כבר קיבל פה את הטרקינג, אומרים, אנחנו רוצים שתלך לסקרין 2 עם motion blur. כשעשינו את זה, עושים apply, ישר הוא קיבל, תפס אותו, הוא שם. שאנחנו יכולים לראות, ממש יפה, עובד מושלם. עכשיו, זוכרים שהיה לנו פה הסתקפויות, איך אנחנו עושים? בגדול אנחנו יכולים גם כאן בפרויקט שלנו להגיע לגברת הג'ינג'י הזאת, ניכנס פה, ניקח אותה כאן, מגדילים אותה כמו שעשינו פה פעם הקודמת, וזה, בואו לראות לקחת מכאן, להגדיל עוד טיפה יותר, אוקיי, אנחנו עושים פה Hue Saturation, כדי להוריד את הסטורציה, מה שמעניין אותנו זה רק את השחור לבן, עושים פה Screen, אפשר להוסיף פה Levels, שנחזיק את השחור לבן, אוקיי, ופה Transparent,
טרנספרנס, בואו להוריד טיפה את האופסית, רק שיהיה לנו כזה, קצת אופסית מהווידאו, אוקיי? אפשר כאן אפילו לעשות פליפ כזה, זה הדבר, אוקיי, אוקיי, מעולה. עכשיו אנחנו רואים שיש כאן זה, רואים את הרפלקשן על המסך גם, אוקיי, מעולה. עכשיו, במקרה הזאת שלנו, יש לנו את הבעיה של הדפוקוס. רואים שפה בבלר וכאן לא בבלר, כאן היד שלה ממש בבלר ופה בפנים לא בבלר, זה לא אמין. אנשים לא מאמינים שלנו. כשהעין רואה דבר כזה, ישר הוא קולט שיש משהו מוזר פה, רואים? פה לא בבלר, כאן בבלר. איך זה יכול להיות? יש עדשה אחד לאכול הסרט, זה לא אפשרי. עכשיו, איך אני פותר את הדבר הזה? אני פותר את זה ככה. אני אעשה new layer, new solid, לא משנה את הצבע שלו, וכאן, בואו להוסיף פה, אני שם כאן effect generate gradient, אוקיי? הגרדיאנט, אני משתמש כאן כשחור, איפה? כבלר, והלבן לא בבלר, רואים? שחור בבלר, לבן לא בבלר, אוקיי, אבל במהלך, אנחנו יכולים לעשות אפילו דבר מעניין פה, אוקיי? רואים פה שיש את ה-top left, בואו לקחת את זה, אוקיי? top left, זה נקודה הזאת, אוקיי? אנחנו יכולים אפילו לקחת את זה, לעשות Ctrl C, אוקיי? לבוא לכאן, לגרדיאנט שלנו, לקחת את השחור, אומר שחור, תהיה לנו פה, אוקיי, השחור זה ה-start, נכון? אותו דבר, עושים Ctrl V פה, אז הוא תפס כאן לקצה הזה, רואים? הוא תפס שם. בואו לקחת את הלבן, שזה ה-right down, bottom right, שזה זה, שים Ctrl C, כאן, and Ctrl V, אוקיי, גם הוא אותו דבר, הוא תפס, זוכרים, משתמשים בטרקינג כדי לפתור מלא דברים, אוקיי, עכשיו, אוקיי, לראות אם זה יעזור לנו, וכמה זה יעזור לנו, אוקיי, עכשיו, יש לנו את הסקרין, שזה הסקרין, ויש לנו שחור לבן, אוקיי? אנחנו, האמת שהבלר יותר פה למטה מלמעלה, בואו לסדר את זה שיהיה לנו יפה, אוקיי, עוד פעם, אנחנו רוצים את ה-bottom left, אוקיי, בואו נשים bottom left פה ב-start, אוקיי, יותר טוב, שיהיה לנו ככה, הרבה יותר טוב, סבבה. עכשיו, זוכרים? שחור זה בלר, לבן לא בבלר. עכשיו, בהתחלה השחור בצד השמאל, אבל בסוף הבלר פה בצד ימין, רואים? אז אנחנו יכולים כן לעשות פה פחות בלר, או לחשוב שזה בלר, וגם בצד הזה טיפה בלר, אבל עדיין לא אותו דבר. אני יודע שזה קצת קשה להבין למה שחור בלר, כי עכשיו מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את הסקרין, שזה המסך, עושים פה קאמרה לנס בלר, קאמרה לנס בלר, שמים אותו כאן, קאמרה לנס בלר, ולוקחים
דארק רויאל, שזה זה, אוקיי, זה דארק רויאל, בואו נקרא לו בלר מאפ, אוקיי, קראנו לו בלר מאפ, לוקחים את הבלר מאפ לזה, לסקרין שלנו, שזה המסך שלנו, רואים בלר מאפ סורס, לא סורס, effects and the masks, אוקיי, אנחנו יכולים עכשיו להגדיל טיפה, אבל רואים שהלבן הוא נותן יותר בלר, אנחנו עושים invert, אנחנו רוצים שהשחור ייתן לנו יותר בלר, אז איפה ששחור מקבלים יותר בלר, איפה שלבן לא מקבלים בלר, זה מושלם. אוקיי, אנחנו עכשיו מורידים את זה, ורואים שכאן יש יותר בלר, לא מתאים עדיין לבלר הזה, ופה פחות בלר, זה מעולה. אז בואו יוריד ל-10. אוקיי, 10, יש לנו בלר, אני חושב טיפה יותר, 13, אוקיי. וכאן אנחנו צריכים גם עוד קצת יותר פדר פה, או להוסיף פה 5. אוקיי, ב-5 אנחנו מתחילים לראות את הירוק, רואים שיש לנו פה ירוק, אוקיי, אם אנחנו מתחילים לראות את הירוק פה, מתחיל להיות לא טוב, למה? כי פשוט אנחנו לא יכולים לראות ירוק, כי ישר רואים שזה גרין סקרין. כדי לפתור את זה, הירוק הזה, אנחנו יכולים להשתמש בטכניקה שהשתמשנו בפרויקט הקודם. אז אנחנו עושים דופליקייט לאותה מסכה, עושים רניימינג, זה אפקט, קוראים לה אפקט, אנחנו פה אפילו יכולים לתת לה צבע אחר, אומרים expanded טיפה, אנחנו יכולים לעשות expand, מה זה expand? היא מקבל עד כאן, אתם רואים? הגדלנו אותה, אבל היא לא מסכה לעשות subtract, היא מסכה לעשות add, תכף נראה, אוקיי, היא מסכה לעשות add, רואים? זה המסכה, זה חלק שאנחנו רוצים, אפשר לעשות אפילו טיפה יותר בלר בה, לא כזה הרבה, אוקיי, בואו נשאר 5. כאן אנחנו משתמשים באפקט King Advanced Spill Suppressor כדי להוריד את הכתמים הירוקים. באפקט הזה אנחנו אומרים יופי, הורדת יפה, אבל אני רוצה שתהיה כך רק באפקט, שזה המסכה שעשינו. יופי, היא לקח את הירוק רק מבתוך המסכה. אז עכשיו יש לנו מסך עם טרקינג יפה, שתפס יפה, שיש לו חיבור בבלר, שאין את הכניסה של הירוק, ורואים כמה טרקינג הזה אמין בתוך העין של מי שצופה את הסרט. מעולה. עכשיו, לטרקינג האחרון שלנו של מוקה, נשתמש, לא האחרון של מוקה, אלא האחרון של מסכים, שזה זה מה הקושי שלו? הרבה תנועות. בואו אפילו לראות את זה בפליי, רואים שהיא זזה, רואים פה שיש תנועה יפה במושן בלר, קצת מושן בלר. אוקיי. רואים? אוקיי, אז כאן נשתמש באותו טכניקה, מוקה, אפטר אפקטס, פותחים ישר את המוקה. כאן אנחנו כן יכולים להשתמש ממש בטרקינג האלה כאינפורמציה לטרקינג, רק צריך להיזהר מהאצבע שלה, ציפורניים שלה, שלא ייכנס ולא יבלבל אותנו. רואים שעכשיו היא נכנסת מהאמצע, לא נורא, אנחנו פשוט צריכים לעשות עכשיו טרקינג לקדימה, ואחר כך טרקינג לאחורה. פעם הולך לכאן, ועכשיו טרקינג לאחורה.
אוקיי, מושלם. בואו עכשיו לראות, זה קוראים לזה טרקינג. מורידים, עושים נל. אפשר להוריד את הנל ולהוסיף את זה. כדי לעשות את הטסטר שלנו, להוסיף את הטסטר שלנו. ושאמרתי טיפה גדול יותר מהמסך, גדול יותר מהמסך, גדול יותר מהמסך, גדול יותר מהמסך. אוקיי, רואים? גדול יותר מהמסך. עכשיו, אנחנו יכולים לנהל אותו, עושים את המסכה שלנו של סובטרקט. גם כאן אנחנו יכולים להשתמש במסכה של סובטרקט במקום הקרומה קי. אוקיי? אז כאן, קונטרול A, עושים שפיץ, כאן, אוקיי, אוקיי, מעולה. כאן אנחנו לא צריכים דברים כאלה, אנחנו כן צריכים לחבר אותו לטרקינג. כאן זה הסובטרקט. כי אנחנו הולכים להשתמש בזה כמסכת סובטרקט. אוקיי, סייב, סוגרים, מגיע למוקה, סימייט, create a mask. עכשיו הוא בנה לנו גם את המסכה החיצוני, לא צריכים אותה, פשוט למחוק. במסכה שנשאר לנו, אנחנו עושים סובטרקט. יופי. הורדנו את המסכה. אבל כאן יש לנו משהו אחר. יש לנו כאן עכשיו מסכה שבפורטרייט, לא בלנדסקייפ. איך להשתמש בדבר כזה? אנחנו עכשיו מגיעים בואו לבנות איזשהו מסכה פורטרייט כאן. אוקיי. בואו להקטין את זה בגודל שיהיה לנו פורטרייט. בערך. אוקיי, זה בערך הפרופורציה שיש לנו שם בטאבלט שלה. בואו נקרא לפרופורציה הזאת פורטרייט. אוקיי, יש לנו עכשיו מסכה פורטרייט, מביאים את המסכה כאן, את המסך כאן. המסך הזה אנחנו רוצים שתיכנס פה בתוך המסכה הזאת שלנו, של האייפד שלה. מה הבעיה? אני קודם כל אעשה בצורה שיש תקלה, אז אני אתקן, אוקיי? דבר ראשון שקורה תקלה זה שאנחנו לוקחים את עכשיו את המוקה, זה קורה הרבה. עושים create data, לוקחים מהטרקינג, רואים את הטרקינג, בוחרים את הפורטרייט שלנו, שזה הפורטרייט, עושים apply, ראיתם מה קרה? הוא זרק אותו אחורה, רחוק, זה לא טוב. מה אנחנו כן רוצים, אפילו שאני משתמש פה, כאילו, בוא להוסיף פה motion blur, הוא גם זורק אחורה, אם אני אשתמש פה בטרנספורם, גם יזרוק אותו פחות יותר, אבל זה גם לא טוב. עכשיו, איך למנוע מהתקלה הזאת? המוקה הוא מבין שהפוטאג' שלנו מתחילה מה-0,0 כאן, אז אני עושה סנאפינג, שם אותו ממש בקצה כאן. עכשיו, לוקח את הפרויקט, כמו שאמרתי, אני אוהב את ה-motion blur, ועושים apply. אופס, מה קרה כאן? בואו לראות מה קרה. סליחה. האנקור פוינט שלו, גם כאן בקצה, apply. איפה הוא? בערך, אז יש לנו בעיה רציני כאן. מה קורה כאן? שהוא לא נותן לנו. קורנפין. אוקיי, קורנפין הלך. אז ראינו שהקורנפין נתן לנו את האופציה שלנו רצינו, ואחרים לא נתן לנו. זה גם יכול לקרות, קורה.
או שמים אותו מאחורי האייפד, רואים שהוא מאחורי האייפד, באייפד אנחנו רואים עדיין שיש פה ירוק, בואו לראות להראות את הירוק, רואים את הירוק, עושים דופליקייט, עושים כאן אפקט, בואו להוסיף את צבע אחר, בואו להגדיל את עושה expand של המסכה שלנו, רואים? עשיתי expand, כאן אני עושה add, שם כאן קצת פדר, לוקחים כאן אפקט, ספיל סופרסור, קינג, Advanced Display Suppressor, שהוא יורד לנו את הירוק, ובספיל סופרסור אני אומר, יופי אחי, תיקח מהמסכה אפקט. עכשיו אין לנו כבר ירוק, לוקחים את המסכה סובטרקט, בואו להוסיף פה קצת פדר, בואו להוסיף פה 2, 3 אפילו. אוקיי. רואים עכשיו שיש לנו תנועה, בואו לראות את התוצאה. עכשיו, רואים שגם כאן אני רוצה להוסיף קצת אינפורמציה של רפלקשן, שתקפויות, לוקח אותו קומפוזיציה, אוסיף כאן, לוקח איזושהי חלק, עושה פה הוא, מוריד כאן מוריד כאן את הסטורציה, עושה Fastbox Blur, Fastbox Blur כי הוא מהר יותר לרנדור, האמת, זה הסיבה, Levels, אני מחזיק גם את השחור גם את הלבן, עושה כאן בסקרין, אוקיי, כאן אני מוריד קצת את האופסית, שיהיה לנו כזה, אוקיי, אפשר להוסיף קצת בלר, שנראה את הבלר, ורואים את הבלר, אוקיי. עכשיו, אנחנו עכשיו הגענו לנקודה של עוד פעם, כמה אנחנו מאמינים שהמסך הזה מוקלט שם, כמה אנחנו מאמינים. נראה שזה מוקלט שם, לא נראה שזה מוקלט שם. ואחד מהאפקטים שאני כן ממש אוהב להוסיף, למשל בצ'וט הזה שהיא זזה אותו הרבה, רואים שהיא זזה ולא עם מושן בלר, לא רואים את המושן בלר. ובעולם האמיתי יש מושן בלר. אז מה שאני כן עושה, איפה החלק שהיא זזה הרבה, אני חושב שזה פה, יופי זה כאן, ממש כאן. רואים כמו היא זזה, וזה ממש חד, בעולם האמיתי זה לא ככה. אז מה אני עושה? אני עושה כאן New Adjustment Layer, עושה מעל כולם, קח פה את הפיקסל מושן בלר, זה אפקט שבא עם After Effects, נוסיף אותו כאן, בואו לראות את התוצאה, רואים עם ובלי, עם, בלי, עם, בלי, עם, אוקיי? כאן אפשר להוסיף קצת יותר איכות, הוא כבד, אני כבר אומר שזה כבד, אז ברנדור הסופי, לראות את התוצאה בחלק הזה, כמה שניות שהרנדר יעשה את הרנדר. אוקיי, כאן אנחנו רואים יותר מושן בלר. לא יודעים אם אתם הספקתם לראות את ההבדל, אבל יש הבדל מטורף בתוצאה הסופית כשיש מושן בלר. זה יותר אמין, יותר חושבים שדבר בתוך המסכים, אז זה הרבה שימושי. יופי, אז כאן סיימנו בגדול את השלב של הטראקינג באפטר אפקטס בשימוש מוקה. יש לנו עכשיו שלב הבא, שזה השיעורים לגבי טראקינג באמצעות כלים תלת-ממדיים מחוץ לאפטר אפקטס וגם בתוך האפטר אפקטס. מקווה שכן היה מובן, מקווה שכן היה ברור. אם יש שאלות,
פנו אליי, אשמח לענות לכם. תודה רבה.